קורס האונליין השלם בתסריטאות נוצר עבור מי שרוצה לכתוב סרט או סדרה, או סתם להכיר את העולם הזה של התסריטאות, ואני מציעה לעשות את זה דרך הקורס המוכן מראש. זאת אומרת, משהו שאני עבדתי עליו בעבר, בהשקעה רבה, באהבה רבה, אני מעדכנת אותו תמידית, ועבורכם הוא פתוח מאיפה שבא לכם בעולם, פשוט לפתוח מחשב או נייד, ומתי שנוח לכם. מרגע הרכישה הוא גם פתוח תמיד, אתם יכולים לחזור, וזה פידבק שאני מקבלת, שאנשים חוזרים עליו עם פרויקטים חדשים שלהם. הוא בנוי מ-23 מפגשים, שכל מפגש כזה יש בו מפגש וידאו של 10 דקות בממוצע שמסביר את הנושא, סיכום כתוב בכתב, המון חומרים נלווים, שאלון דמות ודף כתיבה טכנית וטריטמנט והמון דוגמאות, ודף בלוגים להעשרה. בעצם הוא בנוי לפי שיטת הלימוד שלי, השיטה שבמילים אחרות, איך שאני הייתי רוצה שילמדו אותי תסריט, ואתם אמורים לעבור איתו צעד אחר צעד, תוך כדי לימוד היסודות, ליישם אותם על התסריט שלכם. בסוף כל מפגש יש שיעורי בית, ויש תשובות לשיעורי הבית, זאת אומרת, לא תישאר לכם אף שאלה פתוחה באחריות, שוב, ממאות התלמידים שלמדו את זה, ואם כן, יש איזו שאלה או שתיים, אפשר לשלוח למייל, יש גם ייעוץ בהנחה לתלמידי הקורס, ומה נלמד שם? נלמד ממש כל מה שצריך לדעת, משלב הרעיון ועד ההגשה. מהרעיון איך בוחרים רעיון טוב, דרך הפרמיס והדמות והקונפליקט והמבנה החשוב, והטריטמנט ואיך מפתחים את העלילה לסרט או לסדרה, ובסוף המפגשים האחרונים מוקדשים גם למי שולחים ומה שולחים, ערוצים, קרנות, חברות הפקה, אבל זה רק בסוף. בסוף יש גם המון טיפים, לאורך כל הקורס יש המון טיפים שאני נותנת, כדי שבאמת החלום שלכם יתגשם. החלום שלי זה שהחלום שלכם יתגשם. זה win-win situation. ויש גם בונוס, הרצאה של 1.5 שעה של איך כותבים סדרת טלוויזיה, מההתחלה ועד הסוף, ועוד המון בונוסים. מה עוד חשוב לי להגיד? שזה קורס אונליין, ולכן המחיר שלו סבבה, וגם אפשר לפרוס לתשלומים. ושפשוט אולי כדאי שתיכנסו למפגש הראשון ותרגישו, ואם בא לכם,